שלום, שבת פרשת ויקהל פקודי, החודש, חודש ניסן, חודש האביב, ואנחנו במכינה נפרדנו משנה ב' של מחזור כ"ט, הוציאו ספר מאוד יפה, ספר מאמרים תורניים שהם כתבו, והשיעור שאני אתן עכשיו הוא לכבוד החתונה שאני עורך היום לבוגר המכינה גלעד עם ארוסתו אורית. אז עכשיו אנחנו מתחיל האביב, קינה סתיו עבר, הגשם חלף לו, הניצנים נראו בארץ, אולי עוד יהיו גשמים, אבל האביב מתחיל ויש התעוררות של הטבע. כתוב היוצא בימי ניסן וראה אילנות מלבלבים, אומר ברכה, איזה ברכה, ברוך שלא חיסר בעולמו דבר, וברא בו בריאות טובות ואילנות טובים לענות בהם בני אדם. מי זה הבריאות הטובות ומי זה בני האדם? לכאורה זה אותו דבר. אבל כנראה שהבריאות הטובות הכוונה היא לפרפרים, לדבורים, שעכשיו גם כן מתעוררים לחיים ומתחילים לעשות את פעולת ההפריה. אנחנו מגדלים כאן בדרום הר חברון דובדבנים, ואי אפשר לגדל דובדבנים בלי דבורים שיעשו את ההאבקה בין העצים. אם כן, הברכה שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא היא, שהקדוש ברוך הוא ברא כזה עולם, שיש בו השלמה שהדבורים, הם לוקחים את האבקה, מעבירים אותה, וככה הם מייצרים לעצמם גם את הצוף ואת הדבש, כך שיש פה שלמות בעולם. על זה הברכה, וזה דומה מאוד לברכה, בורא נפשות רבות וחסרונם. כל אדם נברא עם חסרון מסוים, והאחר משלים אותו, אם זה בן הזוג שלו, אם זה הוריו, אם זה חבריו, ככה כל העולם בנוי, וזה השלמות שצריכה להיות בעולם, שלא חיסר בעולמו דבר וברא בו, בריאות טובות ואילנות טובים. פרשה שלנו עם סיום בעניין המשכן, כתוב וירא משה את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר דיבר השם, כן עשו, ויברך אותה משה. לא כתוב איזה ברכה הוא ברך, ורש"י אומר ויברך אותה משה, אמר להם יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. והיא פסוק מתהילים, והיא נועם השם אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו קוננהו. על הדברים האלה אומר המדרש, מדרש רבה על שיר השירים. הוא אומר ככה, אמר רבי יוחנן, שאל רבי שמעון בר יוחאי את רבי ישמעאל ברבי יוסי, אפשר ששמעת מאביך מהו בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו? הרי כל שיר השירים, שלמה המלך, זה הקדוש ברוך הוא, והיא הראיה, זה כנסת ישראל. אם כן, מי זאת האמא? של שלמה, זה לא בת שבע, האמא הביולוגית שלו, אלא מי זה האמא של הקדוש ברוך הוא. אמר לו, כן, שמעתי מאבי מרבי יוסי. בתחילה קרא הקדוש ברוך הוא לישראל בת, שנאמר שמעי בת. לאחר מכן קרא אותה אחותי, אחותי רעייתי. ובסוף קרא לה אמי, שנאמר, ולאומי אליי יאזינו, אל תקרי לאומי, אלא לאמי, כיוון שזה כתוב בלי וו. עמד רבי שמעון בר יוחאי, הוא נשקו על ראשו ואמר, אלמלא לא באתי אלא לשמוע טעם הזה, דאי. המדרש הנפלא הזה, שאני מלמד אותו כל זוג שאני זוכה לחתן, מדרש נפלא שמסביר את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, שהוא קשר מתפתח ממצב של בת, כמו ילד שנולד, שאוהבים אותו, אבל הוא לא יודע להשיב אהבה, לאחר מכן שולחים אותו ללמוד, ובסוף ההורים מתגאים בילד שלהם. אותו דבר ברמה הלאומית, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, הוציא אותנו ממצרים ולא ידענו מי הוא. וזה לא אהבה עדיין, לכן בשיר השירים כתוב, השבעתי אתכם בנות ירושלים אם תאירו ואם תורו את האהבה עד שתחפץ. כי זה לא אהבה, רק הדוד עובד, כל דודין איזה בא, מדלג, פוסח, קופץ, הוא עושה ואנחנו לא עושים כלום. זה אהבה חד צדדית. ואז הוא אומר לנו, קומי לך ראיתי יפתי ולכי לך, אני רוצה שתתחילי להכיר אותי. הוא שולח אותה לבית היין. בית היין זה המקום שמקבלים תורה, זה המקום שלומדים את דרכיו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכאורה, כשעם ישראל מקבל תורה, אז הנה, אז יש כבר אהבה, למדנו מי הוא, למדנו מי זה הקדוש ברוך הוא. אבל גם כאן כתוב, השבעתי אתכם, בנות ירושלים בצבאות או בעילות השדה אם תאירו, ואם תאירו את האהבה, אהבה אי אפשר לדחוק, אי אפשר לחשוב שכאשר אתה רוצה שמישהו יאהב אותך, אז הוא אכן אוהב אותך. זה לא קורה. ולכן, השבעתי אתכם, אם תאירו ואם תאירו את האהבה, עד שתכפת. תכפת זה ביטוי שברור לגמרי שיש פה בשילות של אהבה, וכאן, עם מתן תורה עדיין אין אהבה.
כתוב, אחזתי ולא ארפנו, באמת אם תופס אותו את הקדוש ברוך הוא, כביכול באיזשהו תפיסה לפיתה, אבל זה לא מצליח, השבעתי אתכם, ובאמת שהם קובעים פגישה, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, והיא לא פותחת את הדלת. יש לה תירוצים, ודודי חמק עבר, הוא גם כן דופק, דופק והולך. יש פה עדיין חוסר בשלות של אהבה. אהבה, השבעתי אתכם בנות ירושלים, ואז אומרת כנסת ישראל, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו שחולת אהבה אני? חולת אהבה זה לא מאוד מאוד אוהבת, אלא אהבה עדיין לא מיוצבת. שכן אנחנו אומרים בידיד נפש, כתוב, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נא, רפן עלה, בהראות לנועם זיווח, אז תתחזק ותתרפא. זאת אומרת, עדיין אין פה יציבות של אהבה, ורק בסוף שיר השירים נופל האסימון, שהדוד הזה זה הקדוש ברוך הוא, שנראה לה איזה דוד רחוק, הוא באמת, זה דודי וזה רי. הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, ועכשיו אנחנו הולכים איתו ביחד. לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים. אומר השפת אמת, שזה כנגד שלושת הרגלים. פסח, זה כנגד השלב של הבת, שהוא עושה לנו הכל, ואנחנו פסיביים, אהבה חד צדדית. שבועות, אנחנו מתחילים ללמוד תורה, קבלת תורה, לומדים את דרכיו, אבל זה עדיין אין פה אהבה. ובסוף, רק בסוף שיר השירים, שכנסת ישראל עובדת יחד עם הקדוש ברוך הוא, יוצאים יחד, לחד עודי נצא השדה, ביחד, נלינה בכפרים, נשקים על הקרמים, אז האהבה הזאת זה אהבה שנערות לא ישתפוה, ומי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, כתוב בסוף שיר השירים. מתרפקת זה מחבקת, דהיינו כנסת ישראל עובדת עם הקדוש ברוך הוא, וזה כבר אהבה אמיתית. זאת הברכה שברך משה רבנו בבניית המשכן. הגאווה שהקדוש ברוך הוא בעם ישראל, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו, זה כאשר אנחנו בונים משכן, כאשר אנחנו בונים מדינה על פי התורה, כאשר אנחנו בונים משפחה, כאשר אנחנו משרתים בצבא, בצבא ההגנה לישראל, וזה הקדוש ברוך הוא שמח ומתעתר באתרה הזאת, שזה מה שאנחנו בונים, מה שאנחנו פועלים ביחד איתו, וזה הברכה הגדולה שאנחנו גם מאחלים לכל זוג שמתחתן, שביחד בהדרגה יבנו את הבית שלהם כבניין עדי עד, ושוב ברכות לגלעד ואורית, מזל טוב לחתונה. שבת שלום.